הכל מוכן, בוא נצא לדרך, סע בזהירות. בעוד 200 מטרים, יצמד לנתיב השמאלי. בעוד 400 מטרים, יצמד לנתיב השמאלי. משטרה לפניך. בעוד קילומטר, מימינה. המשך ישר. בעוד 100 מטרים, בני פניית פרסה. בעוד 400 מטרים, צבע יציאה השלישית. משטרה לפניך. תאונה דווחה בהמשך הדרך. עומס כבד בהמשך הדרך. בעוד 100 מטרים, פנה שמאלה, ומיד לאחר מכן, המשך ישר. בעוד 200 מטרים, יצמד לנתיב השמאלי. בעוד 400 מטרים, יצמד לנתיב השמאלי. מעדכן מסלול מחדש. הגעת